שלום לכם צופות וצופי ערוץ טוב, אנחנו שמחים שאתם איתנו ואתם יכולים לעקוב אחרינו במגוון ערוצי תקשורת, כמעט אמרתי ערוצי תעמולה, אבל התכוונתי ערוץ תקשורת, שזה כמובן ביוטיוב ובשאר המדיות החברתיות, ואנחנו אומרים שלום לדוקטור רועי יוזביץ'. שלום, שלום. מה שלומך? מיליון יורו. מיליון יורו, או, או אתה כבר מתחיל לא, ב... לא בכוח השקל. לא, לא נתעסק בזה כרגע, אבל בוודאי אנחנו רוצים להתעסק בדמות של מי שכונן נביא הזעם, ישעיהו ליבוביץ', וזה נעשה מיד אחרי חסות קצרה. רוצים לראות בחוצות שלטים שלנו בעד מילואימניקים ונגד צרבנים? תרמו לתנועת אם תרצו כדי שאחים לנשק לא יחריבו לנו את צה"ל. לנו אין בעלי הון, רק אתכם. כנסו לקישור כאן, מתחת לנגן. Uh, שלום לך דוקטור רועי, ואנחנו מדברים על ישעיהו uh, ליבוביץ', מי שכונה נביא הזעם או נביא השמאל, מי שהאמירות החר... החריפות שלו מהדהדות עד היום, יש uh, הרבה דברים uh, בביוגרפים שלו שלא כל הציבור יודע, הציבור יודע יהודו נאצים. אז uh, אני רוצה להתחיל איתך בשאלה, אני חושב שאין חולק על uh, גאוניותו. היו לו כמה וכמה תארי, תארי דוקטור. אני חושב שזה אולי פחות מכירים, גם הקפדתו במצוות, תפילות במדיין, ממש עד יומו האחרון, אני לא חושב שיש מישהו שחולק. מכאן והלאה, הכל מחלוקת על דמותו, ואני רוצה לשאול אותך, לאור ההיכרות שלך איתו, לו היה היום, הוא היה רוח גבית למתנגדי הרפורמה, או שהתפיסה היא קצת יותר מורכבת בעיניך? אם אני הייתי צריך אה, לתאר מה, מה הוא היה אומר היום על מתנגדי הרפורמה או, או, אה, או האלה שבעד הרפורמה, לי נראה ברור לגמרי שאם מה שהוא דיבר, כן, על נאצים כבר בשנות ה, בתחילת שנות ה-90, ודאי שהוא היה בצד של מתנגדי הרפורמה ומדבר בשפה מאוד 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 קשה. זה ודאי, אין פה שום שאלה בכלל. אני חושב אבל עדיין שבתוך ה... אני חושב שמה שאמרת זה מאוד נכון. יושעיהו ליבוביץ', בייחוד אצל הציבור הדתי-לאומי, נתפס mm -hmm. לנו עם יודו-נאצים. זה באמת נכון, ואני חושב שבאיזשהו מקום חבל, כי <coughs> יש, כי יש בתורה שלו, בתיאוריות שלו, בספרים שלו, דברים ששווה לנו לקחת ולהתמודד איתם בצורה פילוסופית מעבר ל... איך אומרים? למצליף בשער שהוא היה. שזה בוודאי אנחנו עוסקים עוד מעט, אבל בכל זאת אני מתעקש איתך על הנושא של הרפורמה בגלל ש... Uh, הנושא של הרפורמה הוא לא רק נושא משפטי, הוא גם נושא של זהות, זהות למדינה, זהות דתית. עכשיו, הוא דיבר על זה שאין עם ישראל כי אין מכנה משותף זהותי, הוא דיבר על זה שכל יהודי חייב לשמור מצוות, ומתנגדי הרפורמה הם בעצם קוראים, יש לנו תחושה כזאת, שהם מדברים על זהותה החילונית של המדינה. ופרופסור ישעיהו ליבוביץ' היה מאוד בעד זהותה הדתית, הערכית הדתית. של המדינה. אני צודק? אז אני הצבק? הייתי אומר את זה הפוך. ישעיהו ליבוביץ' התייאש מזהותה הדתית של המדינה, ולכן הוא אמר, ככה מדינה יהודית לא מתנהגת, ולכן אני רואה בזה מדינה חילונית. זה לא ההמשך של מה שרצינו, כן? באיזושהי תפיסה היה בו משהו מאוד חרדי, במובן <laughs> הזה, ולכן המדינה הזאת היא תישפט כמדינה חילונית, כן? או מדינה חילונית ליברלית. ואז, מכי... זאת אומרת, זה באמת נכון שהוא לא ראה במדינה הזאת מדינה דתית עם יסוד דתי. הצד השמאלי של המפה מדינה. הפוליטית, רגע. בכל הצד, מדינה הוא לא רע. כן, הצד השמאלי של המפה הפוליטית, הוא יגיד, הנה מצוין, הוא לא רצה את זה. הצד הימני, או אולי אני חושב חלק מההיסטוריה שלו, הוא התייאש מזה שהוא ראה שזה לא יכול לקרות, ולכן הוא עבר צד. <laughs> זאת אומרת, אבל בשני המקרים הוא לא ראה במדינה איזשהו מלכות של סנהדרין, כן? הוא ראה במדינה, רא במדינה, כפי שהוא התבטא פעמים רבות, הוא ראה במדינה מכשיר שלטוני שאין בו שום עניין מוסרי ואין בו שום עניין דתי. אבל בכל זאת, בכל זאת העניין הדתי, לא של המדינה, אלא העניין הדתי של העם, שמתנגדי הרפורמה קצת מדברים בעד, וזה איך שהוא מתקשר עם, עם ההתנגדות להנחות תפילין ודברים כאלה, לכן אני מנסה בכל זאת למצוא איזשהו מקום שהוא לא היה איתם דווקא בגלל החילוניות היתר, ממש החילוניות, המאבק לחילוניות יתר, שהוא כמובן לא הזדהה איתה. אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על הדברים שבו הוא אומר, כן, לצורך העניין, על uh, עבודה זרה, איפה אתה שם את הערכים שלך, כן? Mm -hmm. אז האם, האם, שם, האם הערכים שלך הם מול האלוהים, כן? זאת אומרת, האם הכי חשוב זה אלוהים, או האם הכי חשוב זה הבן אדם, ואז הנצרות מהווה מא... סוג של עבודה זרה, או תפיסה אה, הומניסטית כ... כזאת ששם את האדם במרכז. זה לעומת התפיסה ששמה את המדינה במרכז, כן? יסוד כיסא כבוד, יסוד כבוד כיסא שם בעולם. בעולמו. על התפיסה הזאת הוא אמר שהיא תפיסה, אה, אה, הוא, הוא התבטא בה במילים הרבה יותר חמורות מתפיסה הומניסטית חילונית. ולכן שוב, אלילית. אם אתה שואל אותי, אם אתה שואל אותי איפה הוא היה בצד הזה, ודאי שהצד שנגד הנחת תפילין היה חורה לו, אבל לי אישית היה ברור שהמילים הקשות ביותר שלו היו כלפי, היה כלפי הצד ה... ה, ה ימני של המפה הפוליטית עכשיו. אבל למרות שהוא היה איש דתי, איש שמקיים מצוות, הגדיר אותו הרב צבי יהודה, אפיקורוס מקיים מצוות. אתה מכיר את ההגדרה הזאת? ואני שואל אם אתה יכול להסביר לנו אותה. תקשיב, בדיוק מישהו שאל עכשיו, ראיתי לאחרונה, שמישהו שאל את הרב אבינר, למה אנשים מכנים את מיכאל אברהם אפיקורס? Mm -hmm. אז הוא אמר, מכיוון שהוא אה, לא שייך לשום צעד, והוא אוהב לחשוב בצורה מקורית, כן? <laughs> זה בוודאי נכון, קל מאוד לראות, קל מאוד לראות, למה אנשים יראו בלייבוביץ' אפיקורס שמקיים מצוות, כן? כי באמת התפיסה שלו היא כל כך מנותקת מהדתיות כפי שאנחנו מכירים אותה. זה דבר אחד. אני רוצה להגיד משהו שהרב אה, אה, שטיינזלז, זצ"ל, שהתפלל mm -hmm. עם לייבוביץ' בישורון הרבה מאוד שנים, אמר לשטורם, שמנחץ לכם בערוץ, אומר כן. לו כזה דבר. אני ראיתי את ליבוביץ' מתפלל, והוא לא התפלל כמו הפילוסופיה שלו. <laughs> אני חושב שזה מאוד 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 יפה. זאת אומרת, הרב שטיינזלץ אומר, הרי ליבוביץ', מה הוא אומר? חובת התפילה היא חובה של דקלום, וזה יכול להיות גם ספר טלפונים. אבל <laughs> אתה לא מתייחס לתפילה כמו לספר טלפונים. ואומר הרב שטיינזלץ, כשאני רואה את ליבוביץ' מתפלל, הוא לא עושה את זה כמו ספר טלפונים. עכשיו שיש פה איזה משהו במורכבות של האיש, שהיא באמת, זאת אומרת, שמה שהוא עשה, זה לא מה שהוא אמר, או מה שהוא כתב, זה לא בדיוק הדרך שבה הוא התנהג. אבל זה בוודאי אבל, נכון שהתפיסה הדתית שלו כתב. מאוד מאוד אינטנסיבית. אבל בוא, בוא נלך רגע על מה שהוא כתב. זאת אומרת, יש אלוקים, התפיסה הדתית שלו, יש אלוקים, ואתה חייב לציית לו כמו שחייל מציית לו בלי להבין. אין לזה משמעות אמיתית. הוא היה יכול לתת תפילין והיה יכול לתת, אני אומר את זה מהמקום שלי, להבדיל, היה יכול לתת חוטי טלפון, וזה לא משנה. הנקודה היא מה? צייתנות? אני רוצה רק לחדד. הנושא הזה, קודם כל, א', כן. קודם כל אתה צריך לעשות, כי ככה אלוהים אמר, וגם אתה לא צריך לשאול מה יוצא לי מזה, כי מה יוצא לי מזה שם את עצמך במרכז ולא את אלוהים, כן? Mm -hmm. והדת, אגב, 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 הוא אמר יפה במאמר של המצוות מעשיות, כן? הסמל של היהדות זאת העקדה, שבו אדם עוקד את עצמו אל מול אלוהים, בעוד הסמל של הנצרות זה הצלב שבו אלוהים עוקד את עצמו בשביל האדם. <אח> אנחנו פה <אח> <בואו אח> בשביל <אח> אלוהים ולא בשביל האדם. ולכן <אח> אני חושב משהו, אני חושב שחשוב מאוד, גם אם יש לנו אה, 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 מחלוקות מהותיות פילוסופיות עם לייבוביץ' על התורה שלו, שווה לשים אותם בצד הפילוסופי שלהם. כי רוב, מה, רוב הדברים שלייבוביץ' אמר, והרבה אנשים תופסים את זה, הוא לקח נקודה נכונה והלך איתה צעד אחד רחוק מדי. הרעיון הזה ש... לש, שהמצוות הן ריטואלים חסרי פשר, באיזשהו מקום הרמב״ם יביא את זה במורה נבוכים, באיזשהו מקום אנחנו נקבל את השאלה, מה אכפת לאלוהים אם שוחט מהעורף או, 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 או מהצוואר? זאת אומרת, הסוגיות כן, האלה הן סוג של חז"ל... כן, אבל לרמב״ם קצת קשה <חזן> לקחת חזן את הרמב״ם בכיוון הזה, הרמב״ם. כי הרמב״ם דיבר על טעמי מצוות, אז אתה יודע... לא, <אח> נכון, נכון, אתה צודק, אבל <אח> יש במה שלייבוביץ' אומר, גם בדברים שאני לא מסכים איתו. אני חושב mm -hmm. שיש דברים שבייחוד ברעיון הזה של המצוות המעשיות, הריקון של החוויה הדתית לגמרי, חוסר החשיבות המוחלט שהוא נותן לחוויה הדתית, זה בעיניי משהו שהוא בעייתי אינטרינזי בתוך הפילוסופיה שלו. ויכול להיות שבגלל ולהגיד... זה, כן. שמעתי מישהו שאמר שבגלל זה אין לו תלמידים דתיים בכלל. זאת אומרת, אם אה... אתה מרוקן כן, את המצוות מהחוויה מה, מה, הדתית שלהם, אז יכול להיות שיהודי שגדל בגרמניה מסוגל לבצע אותם. אבל היום, בימינו, בדורנו, אין מישהו שמסוגל להחזיק מערכת מצוות רק בגלל שאלוקים אמר, מבלי למצוא בזה איזושהי פשר, קשר, זה, משמעות. זה בעצם לשאול, כן, אפשר, אפשר לבוא ולהגיד עד כמה החבר'ה של גבעת רם, זאת אומרת, עד כמה החבר'ה של העברית בעצם... הצליחו לשרש או, או להכניס את הערכים ואת החשיבות היהודית לתוך הילדים שלהם, כן? בהקשר הזה אני חושב שיש בו דברים דומים, עדיין לייבוביץ' הוא לא הפרופסור הסטנדרטי של העברית, הוא לא בובר, הוא לא גרשום שולם, הוא משהו אחר, כן? החיים שלו היו הרבה יותר רליגיוזיים בכל כך הרבה אספקטים שונים. כן, אבל הי... זאת נקודה אחת, אבל אני חושב שאתה צודק. התפיסה הזאת, היא, כן, אפשר להגיד סליחה על זה, כמעט אוטיסטית, כמעט נטולת רגשות, כמעט קרה, כן? זה באמת נכון שחת, שחתן בערב החופה שלו, ובן אדם ששקל את אימא שלו, אומרים את אותה תפילה. זה באמת <אז> נכון>, נכון, ובאמת נכון שלהלכה לא נפסק כתפילה כי, לעני כי יעטוף, אלא יש את הנוסח. אבל מפה ועד להגיד שזה ספר טלפונים, זה מעבר לזה. אתה יודע, אני, אני שומע פעם, את המילים האלה. אני, אני, אני מקשיב לו בתשומת לב בכל מיני הזדמנויות, וגם עשיתי שנה שעברה הצגה על אחותו, על נחמה ליבוביץ', אז ככה הזדמן לי יותר גם להיפגש עם המשפחה וגם אה, אה, קצת להכיר יותר לעומק. ואני שואל את עצמי, חלק מהשיח הכל כך אלים, הדיבור הכל כך תקיף, השימוש במילים כל כך בוטות, כלפי הצד השני וכלפי דעות שאתה לא מסכים איתן, אולי הוא שורש, תרשה לי, שורש כל הרעה הזאת. קודם כל, אני לא יודע. לפני כמה שנים אגסי ניסה להסביר את השימוש במילים התקיפות הבוטות. שלו, והוא אמר, לייבוביץ' כן, התייחס לעצמו, הוא התייחס למה שהוא אומר נורא ברצינות, ואנשים חשבו, שהוא סתם אומר דברים כדי להרגיז, שהוא סתם טרול, כן? כמו להבדיל. כל כן. מיני טרולים היום בטוויטר, כן? סתם להרגיז. עוד לא, לא היה אני מושג. לא, אני לא <עדיין> רציתי סתם להרגיז, אני באמת רציתי את זה. וזה כל כך תסכל אותו, שככה חשבו שהוא באמת כאילו הגביר את המינון. ככה אגסי כן, היא... אבל באמת, את באמת... להאמין במשהו, ובעקבות זה לדבר בשיח כזה, שהוא כל כך שיח שגורם לאנשים לקחת צד לאחור, ולא לקבל את כל מה שאתה אומר, שזה כל כך מקובל היום בכנסת, ושימו, וכל אחד מתחרה עם השני, איזה מילה בוטה, חדשה, שעדיין לא אמרו על הצד השני, תיאמר, אני חושב שבכל זאת יש, יש לו איזשהו חלק בזה, ואתה יודע, אגב, ימים בגלל, בגלל הגמילים, גם אם יגידו אם נצליח להשתחרר אגב, מהמורשת הנוראה הזאת. חגי, בסופו של דבר, בזכות המילים האלה, או בגללן, בסופו של דבר אני פה היום מדבר איתך על הבן אדם הזה, כן? בסופו של דבר, היו הרבה מאוד פילוסופים לאורך שנות קיומה של מדינת ישראל, שהלכו ועבדו, יש עדיין אתר פייסבוק פעיל לליבוביץ', מוכרים עדיין את הספרים שלו, ומה שאני רציתי גם להגיד... דווקא בגלל שאני מסכים איתך, רועי, זה מאוד מעציב אותי. דווקא בגלל שאני מסכים איתך, שאנחנו מדברים רק בגלל שהוא היה ססגוני, רק בגלל שהוא <אז> השתלח באנשים. אז אני רוצה מדברים... להגיד, אני ואתה, אז זה בדיוק העניין. אני ואתה מדברים להגיד. עליו בגלל שהוא היה בוטה, אז מה לא, זה אומר? לא, אז מה זה, זה אומר? בדיוק, מה זה אומר בדיוק אז, אז <laughs> זה שמדברים עליו בגלל שזה היה בוטה, זה משהו אחד. אני, לפני כמה שנים, הנכדה שלו, חגית עופרן, שהדעות שלי והדעות הפוליטיות שלה רחוקות כרחוק מזרח ממערב, כן? Mm -hmm. עשתה פרויקט מדהים ולקחה את כל... ההרצאות שהוא נתן במוצאי שבת בבית שלו, במורה נבוכים, משהו כמו חמש שנים, וכשהוקלטו על טייפ קטן, והעלתה אותם לספוטיפיי. ושם, עם תלמידים חברים, במשך חמש שנים, הוא רץ על המורה נבוכים, והנקודה היא שניתן להשת... גם אם אנחנו לא מסכימים, וגם אם היה בעיה אמיתית בדעות שלו, שווה ממרחק, מפרספקטיבה של זמן, של שלושים שנה פחות כן. או יותר, להסתכל על הטקסטים. והטקסטים... אתה יודע, מעניין אם היא הייתה עושה את אותו דבר בשם ה... בשם הלהקשיב, למרות המחלוקת, לכל מיני שיעורים שהקליט הרב כהנא. תודה רבה לך, תודה רבה לך, דוקטור יוזביץ', יוזביץ' שהיית איתנו. תודה רבה ושלום. ואנחנו שמחים, כמובן, שהייתם איתנו, צופי ערוץ טוב, ואנחנו מזמינים אתכם להמשיך ולעקוב אחרי ה... תכנים המצוינים, יש לומר, שאנחנו מעלים בכל רחבי הרשת. תודה שהייתם איתנו, שלום. ו-750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.